יש לכם העדפה לקבל אנשים בעלי ידע בטכנולוגיה ובמחשבים גם לתפקידים שהם לא תכנותיים, לצורך העניין בתחום כוח אדם, משפטים, חשבונאות? יופי, אני שמח שאת שואלת את השאלה הזאת. תראו, בכל מה שלא קשור לצד של התוכנה, כמובן שבבניית תוכנה אנחנו צריכים מהנדסי תוכנה, אוקיי? כל מה ש, כמו שאת אומרת, משפטים, משאבי אנוש, מחירות, שיווק, אנחנו מאוד מאוד אינטרדיסציפלינריים. בצד העסקי של הביזנס שלנו, יש לנו אנשים שלמדו, אני הסתכלתי על זה עם פול פה שיושב איתי, יש לנו אנשים שלמדו מזרח תיכון ומדעי המדינה ומתמטיקה ומדעי המחשב, כולם יושבים באותו צוות, אוקיי? מכל התחומים האלה. למה לא אמרת חשבונאות? חשבונאות, גם. קשה לי לחשוב על איזשהו מקצוע או דיסציפלינה שלא מיוצגת אצלנו בצד העסקי. כי אנחנו לא חושבים שזה משנה מה למדת, אוקיי? אנחנו במיוחד מחפשים אנשים שיש להם סקרנות, את הרצון הזה, את החשיבה מחוץ לקופסה, את היצירתיות, את העבודה בצוות ומצוינות. אנחנו ממש מחפשים אנשים מצוינים. ואני רוצה לגלות לכם משהו שאני בטוח שהוא לא סוד. אנשים מצוינים לא קיימים בפקולטות מסוימות. אין אנשים מצוינים רק במדעי המחשב או רק במתמטיקה. אנשים מצוינים נמצאים בכל המקומות. ולכן אנחנו צריכים לחפש אותם בכל המקומות, ולכן אנחנו מביאים אותם בכל המקומות. ועוד דבר שאני רוצה להשאיר אתכם ככה עם מחשבה בעניין הזה, שאני למדתי מהזמן שלי בגוגל, זה שהבעיות הגדולות בעולם הן בעיות שדורשות הסתכלות מזוויות ראייה שונות על הבעיה בשביל לפצח אותה. והבעיות הגדולות בעולם הן כמעט תמיד אינטרדיסציפלינריות. ולכן אם יש צוות שיכול לתקוף את הבעיה מכיוונים שונים, סביר להניח שהוא יגיע לתוצאות הרבה יותר טובות מצוות חדגוני שתוקף את הבעיה מכיוון מסוים אחד בלבד. והדבר האחרון שרוצה להגיד לך בעניין הזה, זה שמכיוון שהלקוחות שלנו באים מכל תחומי החיים ומכל הגוונים ומכל סוגי האוכלוסיות, אוקיי? סוציו-אקונומיות גבוהות, נמוכות, כאלה או אחרים, אזורים כאלה בארץ ואזורים אחרים, זה טוב גם שיהיה לנו את ההטרוגניות הזאת אצל העובדים שלנו, כי בסוף אנחנו רוצים לענות על הצרכים של כל, של כל האנשים. כן, אנחנו פועלים, כפי שאתם יודעים, על, מול קהל מאוד מאוד רחב, גם בישראל וגם בעולם. אז מקווה שקיבלת תשובה מלאה לשאלה. תודה.